בחדר השני. אני זוכר שבתקופה הקשה שלה, הלב שלי נקרע כי בלילה הייתי שומע אותה גונחת או נושמת קשה ומשתעלת. כל לילה זה היה לה מאוד קשה, ואצלי הלב ככה נקרע מהחדר השני. אחת השנה לא היינו. עכשיו בעצם כשאכלנו דירה מאוד קטנה, במטבח היה שולחן כזה קטן לשני אנשים, שם אכלנו כל סעודת שבת תמיד. ועוד דבר. ישבתם על הספה, את הספה... לא, אכלנו במטבח את ארוחות שבת, בשולחן מטבח, רק שנינו. לא, אבל אחר כך... לא, כשאנחנו באנו להתארח, אז פתחנו בחדר. הספה הייתה, גם כשהם באו. הספה של הסלון שנפתחת? הספה של הסלון, ישבו עליה, ואכלו... עכשיו, עוד דבר שאני זוכר, זה ליל הסדר שעשינו. אז עשינו או אצלנו, או אצל בלנקה בירושלים, או בבית זקנים, שהיה עוד בתקופה ההיא. אני זוכר שתמיד חיכינו ליואב ואריאל, אבא שלהם היו מגיעים כשהייתה בלחץ רגע לפני שנכנס החג, וזה היה סוסיטה כזאת עם בגז', שמו לכם שמיכה, ושם שכבתם כל הדרך. היום זה נשמע קצת לא בטיחותי. זה אותו ממונה. וגם הייתם בירושלים, כי אני זוכר שהיה להם את הטייפ סלילים הראשון, זה חלק מהעבודה של מאיר, וזה היה להקליט איזה ועידות או משהו עם טייפ סלילים גדול. והיה להם את הטייפ הזה בבית והקליטו את יואב שהוא שר שירי פסח. יכול להיות שעד היום יש לנו את זה, יש סיכוי. הסדר הראשון לאחר נישואינו, זה היה בתל אביב, במאפו. סבתא פתקה והגיעה חנה, ואני זוכרת את שמחה עורך את הסדר הזה. אני הוקסמתי, פשוט הוקסמתי, הייתי ברבע לידה איתך. מה הוקסמתי? שראיתי בדיוק את והגדת. שמחה ישב, וכל הערב, את כל הסדר בנה מול מודל של שני ילדים. אתה זוכר את זה? ממש פנה אליכם. זו הייתה חוויה... כל החיים אתה זוכר. מה אתה אומר? ומה שאמרת שהם עובדים עם הספה, וכן, כי בליל הסדר לא היה מקום. השולחן בין הסלון והחדר. ואני חושב שחנה אמרה על שמחה שיש לו קול מאוד יפה, כשהוא שר את השירים, אני זוכר את חנה. שמחה, אז רציתי לשאול שאלה טיפה אחורה. אם אתה יודע, אני לא יודע, בקזמרו, מבחינת הדתיות, נגיד, איך היה ליל הסדר, איזה חגים חגגו ואיך, מה אכלו, מה... אני מתאר לזה מה שהיום קוראים אורתודוקסי, ממש הקפידו. ציונות, אני שומעת את אמא שלה, את דודה חנה, ממש, אני כל כך שומעת את המתגבר הראשון שלה, נכון? הם גם היו כאילו בני עקיבא זה כבר, מה? בני עקיבא שהם היו בו, כן, בני עקיבא זה היה, אני חושב כמו היום. אבל הם היו חדש לזה, זאת אומרת, הם היו ציונות דתית. מה שאולי עוד איזה חוויה אחורה נלך, כמו שאמרתי, אבא שלי, בעיקר העבודה שלו הייתה לנסוע ולתקן, וכשהם היו מוכרים מכונת כביסה, אז היו מובילים אותה לבית הלקוח, ומשום מה, כנראה שהם עבדו עם המגזר של מושבים וקיבוצים, אז היו בתוך מונית, שאני לא יודע אם מישהו זוכר, במוניות בתל אביב, הספסל האמצעי היה מתקפל. יכלו לקחת 7 נוסעים, היו מקפלים, היו מעמיסים מכונת כביסה, ואבא שלי היה נוסע לכל מיני מושבים, משם הכרתי את הכביש הזה של רעננה ואודים, אז הוא היה לוקח אותי לפעמים, זה היה כיף. גם מה שהזכרת... היו פורקים את המכונה, היה צריך לחבר אותה עם בטון, עם האינסטלציה, אז הוא היה נשאר להדגמה. בגלל זה עליהם רבעיות לב. לא, היה סבלים. ומה שאימא שלי הייתה מקטרת, לא יודע, אולי זה עובר בירושה, שאבא שלי חוזר מאוחר, והיו ביניהם פה ושם ויכוחים, שהוא לא מודיע לה, אבל
זה לא אמצעי התקשורת של היום. עד היום אני זוכר שנקלענו יום אחד למושב תלמי מנשה, זה על יד צריפים. וגמרנו שם את העבודה אחרי הצהריים, בסביבות 4. ואני זוכר, אני ואבא שלי הולכים בשדות לכיוון הכביש הראשי, ואז הוא אומר לי, תראה, אני יכול עכשיו להודיע לאמא שאנחנו נבוא רק עוד שעה. נסענו כמובן באוטובוס. אבל את החוויה הזאת אני זוכר, והיו פה ושם ויכוחים, והייתה לי איזו אמונה תפלה, כנראה, זה אני כן זוכר, שאני חייב לשאול, במרכאות להציק לאמא שלי, מתי אבא יגיע הביתה. ואני עד היום זוכר שזה לילות חורף כאלה, חושך בחוץ כבר, ואני מנדנד לה. אבל מה שאמרת זה חלק מהתמונות. גם במצב הלב שהיה לו קשה, הוא היה צריך להרים מכונות כביסה, להפוך אותם, עבודה פיזית מאוד קשה. היה בזה עבודה פיזית. וואו. אני עד היום זוכר, דרך אגב, מה העבודה הכי קשה? זה היה להוציא את הציר שהיה בתוך קוגלה, לדפוק אותו החוצה. אריאל יגיד לך כמה זה קשה. הם היו אנשים אזרחים שהרגישו עליהם את השואה. כאילו אתם בתור ילדים הרגשתם... אמא שלי הייתה כל קשרי החוץ. אני לא זוכר את אבא שלי מנהל שיחת טלפון ככה עם חברים. הוא היה כמובן מעביר שיעורים וקורא בתורה, אבל ככה שיחות חברים אני לא זוכר, אבל אמא שלי, קודם כל, הכל התנהל בכתיבה. אז אמא שלי הייתה כותבת לאברי וליוסי לנגר, הם עברו לארצות הברית, היינו מתכתבים איתם, אמא שלי הייתה כותבת במכונת כתיבה, הייתה לה מכונת כתיבה בבית. יש לי שנים, הרמס בייבי, קראו לה, ואחר כך, במשך השנים, היא גם עשתה עבודות פרטיות, היה פרופסור, יורה, איך קראו לה? פרופסור? נויפלד. שאמא שלי כתבה. נויפלד קראו לה? כשהבנתי שאנחנו היינו בברוק, שקלטנו, שבתל שומר, היא פשוט במצב לא טוב. אני דיברתי באחרות המחלקה ואמרתי לה, אני מבקשת ממש לחמו עליה, כי היא הפציינטית האישית של פרופסור נויפלד. בכל אופן, הוא היה כנראה כותב חוות דעת רפואיות בגרמנית לצורכי הפיצויים, אז היא הייתה הכתבנית, היא הייתה כותבת והייתה מקבלת, זה היה עבודה נוספת כזאת. אני רוצה... היא גם משלם לה לפי היא גם עשתה טובה להרבה אנשים שרצו בפיצויים, הייתה כותבת... מוכרח להגיד גם שבמסגרת המשפחה... והייתה מנסחת אותם. אני חושב שההורים שלך לא רצו לקבל פיצויים. ככה אני זוכר. הרבה שנים... לא הסכימה אימא שלכם. וגם אוסי לא, היא ניסתה לשכנע אותם. אם הגרמנים משלמים, צריך לקחת. ואת בלנקה היא שכנעה, והיא ידעה גם בדיוק איזה, ברוב שהיא עבדה שם, איזה נקודות להדגיש ואיזה פחות להדגיש כדי להוציא את מקסימום הפיצויים שאפשר. אז זה עוד חלק מהתמונות. לסיום, תם ולא נשלם. תם ולא נשלם, וכל אחד יוצא בחוויה צוותאית כך, למדתם הרבה, אני גם, הרבה מאוד, ואנחנו כל כך רוצים להודות לך יואב, ופשוט משהו קצר, תודה על כל כמה שהוא משקיע, בעבודה כזאת, בחקר יסודי כזה, אני חושבת שאתה באמת הבאת